פשוט מוריי ורבותיי, רבנים, תלמידים, השם עליכם תחיו. מישהו שאל אותי השבוע, מה זה כל הגשמים שיורדים עכשיו? מה זה שפע הגשמים שהקדוש ברוך הוא מוריד לעם ישראל? שפע גדול, אתמול נסעתי לכרמיאל, כל הדרך גשם הלוך, גשם חזור, כל השבת גשם. אמרתי לו, כתוב בקריאת שמע, שהגשם יורד כשאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, נכון? והם שמוע תשמעו מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, אה? לאהבה. לאהוב את השם ולעובדו בכל לבבכם ובכל לבשכם. מה יהיה? אם אתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב אתכם, נתתי מותר גשמיכם בעיתו, יורר מלכוס, אספת לגניך ותהיה ראשך. זאת אומרת, האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, איך זה מתבטא? הוא מוריד לנו גשם, זה כאילו... וכשהוא רוצה לאהוב אותנו הרבה, אז הוא מוריד הרבה גשם. וחלילה, אם חרף השם בכם, ולא יהיה מטר. והאדמה תיתן יבולה. כשאתה רואה שהאדמה תיתן יבולה, כשהגשם יורד, אתה מבין שהשם אוהב אותך. וזה מין אבן בוחן כזאת, לראות את אהבת השם אלינו. אבל באמת יש בזה עוד יותר משהו. יש בזה משהו גדול. בהפטרה של פרשת פרה, אנחנו קוראים את הדיבור של הקדוש ברוך הוא שהוא זורק עלינו מים טהורים. נכון? כתוב, זרקתי עליכם מים טהורים, הותרתם מכל תומותיכם, כל לכם אתאר אתכם. כן? שזה הקדוש ברוך הוא מתאר אותנו משני דברים, גם את טומאה. טומאה זה טומאות מאה, טומאות אחרות, כן? יש כל מיני טומאות. וגם מהגילולים מתאר אתכם. גילולים זה עבודה זרה, נכון? עבודה זרה זה חץ, זה לא טומאה. למה כתוב גילוליכם מתאר אתכם? אז כולכם מכירים את הגמרא שאומרת שעבודה זרה, חוץ ממה שזה איסור, זה גם טומאה, נכון? יש דבר שזה, האיסור נוגע בטומאה, או כמו שמאכלות אסורות, נכון? מאכלות אסורות זה איסור או טומאה? זה אסור לאכול או זה מטמא? אה? גם וגם. גם וגם. גם וגם. כל הפרשה של כל פרשת שמיני עוסקת, וכך שזה גם וגם, שזה גם מטמא, וזה גם איסור אכילה. יש. ונטמתם בם. יש משהו באיסור שהוא מטמא. כן? ויש משהו במצווה שהוא מטהר. כן? כל הפרשה של, כל ההפטרה של פרשת פרה אומרת שהקדוש ברוך הוא מטהר אותנו. איך אתה יודע שהוא מטהר אותך? איך אתה יודע שהוא מטהר אותך? איך מרגישים את המים הטהורים של הקדוש ברוך הוא? שהוא זרוק עלינו. יעבדו חעמים. איך מרגישים את המים האלה? איך חשים אותם? אז כתוב, הפסוק אומר, כן? ברגע שאתה מסתכל, ואתה רואה את הארץ נבנית. כה אמר אדוני אלוהים, ביום תארי אתכם מכל עוונותיכם, והושבתי את ההרים ונבנו החרבות, והארץ הנשמה תאבד, תחת אשר הייתה שממה לעיני כל עובר. ברגע שאתה נבנים בתים, נבנים חורבות, מה זה חורבות? היה איזה יישוב, החריבו אותו, אתה בונה אותו מחדש. היה צפת חורבות, נבנתה מחדש. כן? נבנה, או עיר שהיה לא היה בכלל. ועכשיו בונים אותה מחדש. או אדמה שהייתה שממה. הייתה ביצה, הייתה קדחת, הייתה מלאריה, הייתה סתם שממה. שמיר ושייט, ופתאום היא ארץ הנשמה תאבד. כן? או, זה קידוש השם, והארץ נשמה תאבד תחת אשר הייתה שממה לעיני כל עובר, ואמרו, הארץ לזו הנשמה הייתה כגן עדן, והערים החרבות והנשמות והנרסות בצורות ישבו. אז יהיה קידוש השם גדול, וידעו הגויים אשר ישארו סביבותיכם, כי אני אדוני בניתי הנרסות, נטעתי הנשמה, אני אדוני דיברתי ועשיתי. זה ההפטרה. זאת אומרת, אתה רואה, הארץ נבנית, צומחת,
הכל צומח. יש צמיחה בארץ הזאת, כן? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא זורק עלינו מים טהורים. אז איך בפועל האדמה צומחת? מהגשם, נכון? זאת אומרת, זה לא במקרה סתם משל זרקת לכם מים טהורים. זה גם כפשוטו. הקדוש ברוך הוא זורק עלינו מים טהורים דרך הגשם שיורד. שזה מצמיח, מצמיח את האדמה, ומצמיח את החקלאות, ומצמיח את הפרנסה, ומצמיח את עם ישראל, ומצמיח ינות טובים, ובחורים טובים, וישיבות טובות, וזה זה, זה מתאר. גם בפועל, המים הטהורים שיורדים מהשמיים, מגשמים, שזה כידוע דבר שמתאר, כן? אתה טובל בהם, אתה נטהר. זה חלק, הטהרה שאתה נטהר במקווה, או בנטילת ידיים, כן? זה חלק מהטהרה שהקדוש ברוך הוא זורק עליך מים טהורים. איך הוא מתאר אותך? באמצעים, באמצעות הטהרה שאתה מתאר את עצמך, או מתאר את המחשבה, או מתאר את הגוף, או מתאר... כן? זה... וזה אתה מרגיש את המים הטהורים של הקדוש ברוך הוא. כי זה מה למה? הבא יתאר מעט, מתארים אותו הרבה. מה זה הבא יתאר מעט, מתארים אותו הרבה? אתה נוטל ידיים, אתה מקבל שפע גדול, אתה טובל, אתה מקבל שפע גדול, אתה מתאמץ ללמוד. הקדוש ברוך הוא שונה כנגדו, נותן לך טהרה גדולה, וזה מה שאנחנו זוכים לקרוא בפרשה הזאת, בהפטרה הזאת, בנבואת יחזקאל, וברוך השם אנחנו גם מרגישים וזוכים אותה בחוש. אז אנחנו זוכים, אנחנו מצאים במציאות שבה יש אהבה גדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אהבה גדולה. וזה מתבטא בתקופה האחרונה בהרבה דברים. עכשיו מגיע פה נשיא ברזיל. ברזיל זה מדינה רחוקה. אני פעם הייתי שם בדרום אמריקה, אז אמר לי מישהו, אתה ערב, אתה יודע מה ההבדל בין ברזיל, ארגוואי, ארגנטינה, לישראל? מה ההבדל? אתם יודעים מה ההבדל? מה אומר גוי? הוא אומר, אני אגיד לכם. הוא אומר, פה האזור הזה הוא גן עדן. יש גשם בלי סוף, יש אדמה בלי סוף, יש שטחים בלי סוף, יש עצים בלי סוף. אומר, זה גן עדן והפכו אותו לגיהנום. אתם קיבלתם גיהנום, הפכתם אותו לגן עדן. אומר, זה ההבדל בין דרום אמריקה לישראל. מי שהיה שם פעם, מבין מה הכוונה. זה לא יאומן איזה גיהנום יש שם. איזה שחיתות ונרפסות ועצלות ובטלנות ושחיתות. השם ירחם. השם ירחם. תבינו, יש שם מקומות, לא אחד או שניים, המון, בלי חשמל, בלי מים. סתם. כן? אתה אומר פה, היה מקום שהיה ארץ נשמה. איך אומר הפסוק? והארץ הנשמה, הארץ הזו, הנשמה, הייתה כגן עדן. אני, את הפסוק הזה ראיתי במאוזני. אמר לי גוי אחד. ארץ ישראל שהייתה גיהנום, הפכתם אותה לגן עדן. הנה זה הפסוק. מי אומר את זה? הגוי אומרים את זה. זה נכון. הוא, מאז שהוא נבחר, נשיא ברזיל, שמגיע לארץ, אמר לי איזה חבר שהוא רב בברזיל, הוא אומר, כל היום הוא חוזר על המשפט הזה. היהודים הפכו ארץ שממה לגן עדן. אנחנו צריכים ללמוד מהם. הוא בא לפה עם 100 אנשי עסקים ללמוד איך עם ישראל בונה. בונה יישובים, נוטע מטעים, מטהר מים, הכל. נכון, זה חומרי, אבל באמת הוא יודע שזה רוחני, כי השם איתנו. השם איתנו. עוד יבוא יום, לא רחוק היום, שיבוא ילמדו איך מחנכים פה ילדים, איך מחנכים פה דרך ארץ, איך מחנכים פה אנשים להיות מתאימים לגן עדן, עדינות של גן עדן. איך זוכים לעדינות של גן עדן? איך זוכים לזה? שזה גם כן, זה יצטרכו ללמוד את ה... לא רק את ה... איך לוקחים ארץ שממה והופכים אותה לגן עדן. איך לוקחים
אדם זה, והופכים אותו, אדם בור, כן? שמע, אדם בור הופכים אותו לגן של עדינות. לדרך ארץ, למידות טובות. יבואו ללמוד איך הופכים את ה... שזה מה שלומדים כאן בישיבה ובכל הישיבות האחרות. פרי הארץ לגמרי ולתפארת. אז עברנו פה באזור, אמרנו לעצמנו, אין מצב שנעבור פה, בואו נגיד איזה שלום. אנחנו כל כך אוהבים אתכם, כל כך מתגעגעים אליכם, כל כך שמחים בכם, כל כך בטוחים שאתם תהיו ברכה לעם ישראל, שאתם תהיו כולכם בני תורה, תלמידי חכמים, שתעשו קידוש השם, וידעו הגויים אשר ישארו סביבותיכם, אפילו הערבים, אלה שסביבותיכם, כי אני אדוני בניתי הנהרסות, נתתי הנשמה, אפילו המקום השמם, כן? אני אדוני דיברתי ועשיתי. אפילו הם יסתכלו, אפילו הם יגידו, הם יחרו על ברכם ויגידו, חטאנו, אבינו, פסנו, על כל אמש זרקנו עליכם, בקשים לכם סליחה. שהם יבינו איזה טעות הם עשו. איך הם העיזו לך שלום למנוע מיהודי להקים ישיבה, או להקים בית, או להקים ישוב. איך הלכו נגד דבר השם, איך העיזו. יבוא יום כשהם יראו את הטהרה הגדולה שלה, שמתבטאת בעם ישראל אחרי המים הטהורים שהקדוש ברוך הוא זרק עלינו. כי כמו שהפסוק אומר, כל זה, זה פלא גדול. כי מצד אחד הקדוש ברוך הוא אומר, לא למענכם אני עושה בית ישראל. כי משם קודשי אשר חיללתם הוגים אשר באתם שם. אז אתה עלול לחשוב, שאם זה למען שמו, אז זה לא באהבה. כן? לא למענכם. אלא אני לא... אני למען קידוש שם השם בעולם, לכן אני עושה את זה. טוב, אתם האמצעי, אז אני אשתמש באמצעי, כאילו בעל כורחי. אבל אנחנו אומרים בתפילה, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו. ואהבה. אבל הקדוש ברוך הוא, אני עושה את זה למעני, לא למענכם. כן? כי אולי דור שכולו חיה, לא יודע למה. אבל אל תחשבי שאני עושה את זה ככה, אני עושה את זה בלי אהבה. אני עושה את זה באהבה. אני עושה את זה למען שמי המחולל בגויים, שיהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו, ואנחנו ברוך השם זוכים לראות בחוש את יחזקאל המדבר ואיך הוא מתגשם. רואים את זה בחוש, רק צריך לפתוח את הידיים, לקלוט את המים הטהורים שהקדוש ברוך הוא זורק עלינו, ממש ככה להיות כלי מוכן לקבל את הטהרה, כי זה... זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זה הכלי שאיתו אני בונה את העולם, ואני גורם לכל הגויים לבוא לומר, השם האלוקים. השם אלוהי ישראל מלאך ומלכותו בכל משל. אז יהי רצון שבאמת נזכה להיטהר מהמים הטהורים, לזכות מתוך הטהרה הזאת להיות מלאי תורה, מלאי טעם גן עדן, מלאי קדושה, מלאי מתיקות, מלאי אור, מלאי נחת, מלאי שמחה, מלאי אמונה, מלאי אהבת השם, מלאי אהבת ישראל, מלאי טוב וחסד. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. יהי רצון שירדוף אתכם טוב וחסד וגם ישיג אתכם. ובאו עליך כל הברכות האלה וישיגו לך. יתפסו אתכם, לא יתנו לכם לברוח. חזקו וימצאו.